חברים, כאן אנחנו בסרטון חדש בברול סטארס. אסור להפעיל אולטי לאורך כל המשחק. אנחנו נעשה 3 משחקים ונראה מה יהיה. טוב, אז בואו ויאללה, בהצלחה. מקווה שמיקו יהיה טוב. טוב, אנחנו יוצרי סופרסל, אז נוכל לחלק לכם בהמשך מלא פינים, סיכות ועוד מלא בזמן שלי. טוב, המשחק לא הלך לנו, בואו נעשה דקה. אז קיצר, מה שאני בא להסביר לכם זה שאנחנו יוצרי סופרסל. רועי, עכשיו תוכל להמשיך. אנחנו נוכל לחלק לכם סקינים נדירים, ברול פסים, סיכות, כל מה פינים, הכל. אתם רוצים, כל מה שאתם צריכים לעשות זה לעקוב אחרי בטיקטוק ואחריו ביוטיוב. בסוף הסרטון יהיה לכם את השם שלנו, ואם תעקבו אנחנו נעשה מלא עדכונים בקבוצת הוואטסאפ שלנו, יש קישור בבית. יש לנו גם ערוץ משותף ביוטיוב שממנו עולה הסרטון, אז תירשמו לערוץ שתפעילו פה פעמון ותכתבו לנו בתגובות עוד רעיונות סרטונים כאלו, מה שאתם רוצים. אבל אנחנו ערוץ חדש, אנחנו בין הערוצים הקטנים, אנחנו מקווים להערכה. אוי ויי. טוב, בזמן שאנחנו במשחק אנחנו רוצים להגיד לכם שתכתבו לנו בתגובות אתגרים. אל תלך אליו, הוא מוריד 6L. לא. טוב, ניצחנו, מקום שני. בוא נעשה משחק אחרון. לא, בוא נעשה אחרי זה עוד 3 משחקים כולל זה. בכל זאת, היו 2 קצרים. יאללה. ליאם, לא! ליאם, למה אתה לא מדבר? ליאם, למה זה בוט? ליאם! לא יודע, אני לא בוט. אני מחכה דקה השיחים שהיא לא תראה עליהם. טוב, אני אגרום לה פשוט לקפוץ, או מה אני אעשה? ביי. נו, קפצי, יאללה, הוא פחדנית. אוח. וואי, יש לה טווח ארוך. ליאם. מה? שכחת? אני לא מתכוון לבוא להציל אותך. טוב. ליאם, בלי אולטי. נו, תשכח ממני, אני לא פה. תן לי להיות מקום שני. היי, חמוד. לא, תעזבו אותי. הם יעזבו אותך אם תקפוץ. איך היא הגיעה ל1000 וקצת נראה לי? רועי, אנחנו מקום שני. כן, למה רק שני? למה לא ראשון? סתם. 20 פאוור-אפ, הוא מוריד אותי בירייה. טוב, יש לנו עוד 2 משחקים אחרונים.
וואי, זה קשה סיריוס. שלום סיריוס, ביי סיריוס. באתי למרכז. וואו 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 וואו. אולי, וואו. טוב, יאללה, זה משחק אחרון. בוא נקבל אותו. טוב, הגענו למקום שני אחד, זה גם טוב. אתה לא תברח, מרקנג'י. ביי, ביי. לא, אני פליבל. איזה... חבל שזה בלי אולטי. אני לא נופל בתרגיל שלך, קנג'י. שלום, ברי. וואי, ברי הוא גרוע. יש את תרוג. בוא נתגל. בוא. ביי. ביי. נראה יאללה, מקום ראשון. קפוץ! טוב, אז נראה לי שנעשה עוד משחק. יאללה, בוא נעשה עוד משחק. אז בינתיים שאנחנו במשחק האחרון שלנו, רצינו להגיד לכם שבסוף הסרטון נעשה מסך שחור ויהיה עליו את הברקוד לערוץ הוואטסאפ, ואני אכתוב את השמות שלנו, של הערוץ הזה ושל הערוץ השני בטיקטוק, שיש בו כבר מעל 100,000 מנויים. אז קיצר, חכו עד הסוף, זה שווה לכם. Back on the grind. שווה לחכות, כי בשני הערוצים אנחנו הולכים לחלק פרסים מטורפים, גם בערוץ יוטיוב משותף וגם בערוץ טיקטוק. אז ערוץ תעקבו. וואטסאפ הכי חשוב שתיכנסו. הערוץ וואטסאפ ייתן לכם ערוץ ברקוד, וואטסאפ ייתן לכם עדכונים. ייתן לכם עדכונים על כל מה שחדש במשחק, והמון פרסים, סקינים, ואפילו אופ, אין אולטי. עוד שנייה קפצתי. האולטי הזה מגרה אותי. הוא מציק לי, כי אתה מציק לי, ברוק. למה קפצתי עליהם? לא יודע מה עכשיו. טוב, זה המשחק האחרון שלנו. אז אנחנו מקבלים להערכה, ומחר יצא סרטון חדש. מחר יצא סרטון חדש. טוב, תרשמו לערוץ אפילו פעמון נים. אנחנו נעלה 100 מנויים חדשים. 50 עוקבים בכל ערוץ. אנחנו נעלה עוד 2 סרטונים היום ונשלח לכם רול פס. אז מהר תרשמו לערוץ אפילו את הפעמון. ויאללה, ביי. ויאללה.